יבגני ואבגוסטה, שני אחים בני 17 שהוריהם אזרחים ישראלים, קיבלו בימים האחרונים הודעה מרשות האוכלוסין שעומדים לגרש אותם מהארץ. אמם במצב רפואי קשה, סופני אפילו, והם, מי שמטפלים בה עכשיו, הם חוששים שיאלצו לעזוב את הכל ולנסוע לרוסיה. שם אגב אין להם משפחה, אין להם בית. להיות בו עכשיו הם איתנו, טטיאנה, אבגוסטה, יבגני וגם עורכת הדין עדי פשקו-כץ. ערב טוב לכולכם. טוב. קודם כל, מה שלומך, טטיאנה? קשה. מצב קשה. יש הרבה בעיות עם בריאותי, ויש... עכשיו אני מרגישה ממש לא טוב. מתי מודיעים לך ששני הילדים שלך צריכים לעזוב? לפני שבועיים. את יודעת מתי אמורים לגרש אותם? מתי זה קורה? לא, כתוב בדף שצריך מידיים. מיידי. כלומר, באופן מיידי מגרשים אותם? מיידים, וכשאני ראיתי את זה, אני בשוק. את מצליחה להבין למה רוצים לגרש אותם? לא. אם גם את וגם אבא שלהם עם תעודת זהות כחולה, עם אזרחות ישראלית, למה רוצים לגרש אותם? למה? אני לא יודעת למה. עלינו בתקופה קורונה, אין להם לימודים, אין להם אולפנים, אין כלום. אנחנו לא יכולים לקבל אישורים לכניסה בתקופה קורונה. כן, נגיד שהם לא כל כך... העברית שלהם לא כל כך טובה, ולכן אנחנו מדברים בעיקר איתך. אנחנו ננסה אבל, יבגני, לדבר רגע איתך. מתי אתה מקבל את ההודעה הזאת? כשאתה מקבל את ההודעה הזו שאומרים לך שאתה צריך לעזוב את הארץ, מה אתה עובר? מה אתה מרגיש? בגלל בירוקרטיה במשרד הפנים, אני לא יודע מה אני צריך. ואתה לומד כאן בכיתה י"א בארץ? כן. כן, כיתה י"א. כן, בטח. אני לא יכולה ככה, הם חזרו לרוסיה. מה אתם לעשות שם? כן, ומי שמלווה אתכם בסיפור הזה היא עורכת הדין עדי פשקו-כץ. את מצליחה להבין למה ההתעקשות של המדינה לגרש אותם? אני מרגישה שכל התהליך הזה בעצם שמתבצע במשרד הפנים הוא איזה... קלט פלט בלי שום בחינה של הדברים באמת. בעצם הם הגיעו לכאן בתקופת קורונה, לא ניתנה להם שום אפשרות לקליטה, זה לא מעניין אף אחד בשלב הזה. לא נותנים להם להיכנס, ואז למעשה משתמשים בזה נגדם. אומרים להם, הבירוקרטיה יקבע אתכם, אבל זה אומר שהתעכבתם יותר מדי זמן מחוץ לארץ, אתם לא זכאים להישאר. ומה החשש שאם באמת יגרשו אותם לרוסיה, מה יקרה למשפחה, מה יקרה לבית? קודם כל מדובר בשני ילדים קטינים, אין להם לאן לחזור, הם יהיו הומלסים, פשוטו כמשמעו, אין לילדים האלה בית, אין להם משפחה ואין להם מקצוע, לא נתנו להם אפילו לסיים מבחני בגרות, הם שולחים אותם לרחוב, כשלמעשה כרגע ברוסיה מתנהלת מלחמה, מגייסים את כל הגברים, אנחנו מבינים את המשמעויות שזה אומר לגבי הילד בעצם. זה הסיטואציה שזה מעמיד את המשפחה. האמא היא חולה סופנית, הם תומכים בה, היא מושתלת כליה פעמיים, סובלת מעיוורון ותחלואה נוספת. מדובר במקרה מאוד מאוד קשה של האטימות של המערכות. כן, יבגני, אתה מפחד שאם תחזור לרוסיה יגייסו אותך לצבא? כן. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור שלכם. קודם כל נאחל לך בריאות שלמה. תודה. ושבאמת אף אחד לא יפריד אותך מהילדים שלך. תודה שבאתם אלינו. תודה. תודה רבה לך. תודה. טוב, ניקח...